ואחד, אך למרבה הצער, לא זכה לפרסום רב, הוא השיר היפהפה "דבר מבקיעי הדרך". השיר נכתב על ידי המשורר נתן אלתרמן ועסק בסלילתה של דרך בורמה שהצילה את ירושלים מהמצור הערבי הגדול בשנת 1948. עקיבא, בבקשה. זה היה בזמן מלחמת יום הכיפורים. מצב הרוח, כזכור, בתחילה לפחות, היה די עגום. אני הופעתי אז עם צוות של גאולה נוני ז"ל ודודו דותן. ז"ל. אני ביססתי לומר, כי תכף הייתי צריך להגיד ועקיבנוף ז"ל, אבל ולכן, וחיפשתי משהו שיהיה בו כדי להעלות את מצב הרוח. נו, ומי אם לא נתן אלתרמן? על 40 הקילומטר שדרך בורמה שעקפה את המצור אל ירושלים. חיברתי אז את המנגינה והופעתי עם זה במוצבים. וילווה אותי אייל הלר, שהוא לכשעצמו גם זמר וגם גיטריסט מעולה. ותשמעו אותו גם שר בחצי השני. אכן. ההיגיון גזר לשווא, הפחד זך נחתם דיננו, חשבון המלחמות הסב ירק מבוז אל מול פנינו. הדנגלית ואש ערבים צרחו אתכם נחרי הברך, ולנו רק מניין רובים, אבל עברנו את הדרך. מכל מזרח שטפה עמון, מכל דרום עלתה מצרים, צפון וים בקול המון סגרו את מעגל הציד. מסע וניתנו רגלינו אלה, עלי גחון זחלנו הלאה, על גבינו אך נופל, אבל עברנו את הדרך. עורף ועית על גבהים ראו ראו לידת ממלכת את הגדודים העבריים, טרפו ולא עמדו מלכת, כי בדום אמר חריש עמוק נמים הם תחת אל ופרח, לא ישיגם כל שיר וספוק, שכן עברו הם את הדרך. לך העם הקם וחי נתנו הם לא הלל וחטא, לכם נתנו הם שי את 40 הקילומטר, את 40 הפרסות העקובות מקרב הפרך, האפורות ומסולות, ומעטה פתוחה הדרך. את 40 הפרסות העקובות מקרב הפרך, האפורות מסולות, ומעטה פתוחה הדרך. תודה לעקיבא נוף. אגב, הרי בקליפ השתתפה פנינה רוזנבלום. נכון. זה תמיד אני נזכר שפני האוזן ממש יפה, תמיד בשמפו שלה היה כתוב לא נוסע בעלי חיים. ולא הבנתי מה פתאום היא רושמת, מה הקשר בין חיים בעלה לבין זה.